אחים יקרים, אנחנו נמצאים בעת לא פשוטה. אם נפנים את העת הזאת וניקח אותה בתור מנוף, וואו, אתם לא מבינים, רבותי, עם ישראל יכול עכשיו לחזור בתשובה ברמות שאין דברים כאלה. לעלות על גל של תשובה שאין דברים כאלה. מי אלה כיונים תעופנה אל ארובותיהן, כך אומר הנביא. היונים, פתאום חוזרות לכולם לשובך. אתה רואה פתאום תנועה, עם ישראל חוזר הביתה. הם עפים באוויר. התנודות באוויר מכוח הצרות והבעיות מרימים את כולם למעלה. פתאום אנשים מתחילים לשאול שאלות. פתאום רחוקים מתחילים להבין שהעולם הוא לא הפקר. רחוקים? אין רחוקים בעם ישראל, כולם קרובים. ישראל עם קרובו. מי רחוקים? הדעת שלהם התרחקה, הרחיקו להם את הדעת מהשם. יש דבר כזה יהודי רחוק? אוי לנו מיום הדין. רבותיי, הניסיונות הם אלה שבונים אותנו, דעו לכם. מה שמרים את האדם זה הניסיונות, הקשיים.